מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, נושא מספר 8, התנגדות השירות וקיבול בזרם חילופין, שאלה מספר 12. במעגל יש לנו נגד, צליל וקבל, הקבל ניתן לשינוי. מחוברים למקור מתח של 120 וולט בתדר 50 מרץ. נתון לנו התנגדות 8 אום והשראות 50.9 מילי הנרי. בסעיף א' מבקשים לחשב ולסרטט משולש מתחים, כאשר הקיבול C שווה ל-318.31 מיקרופרד. בסעיף ב' מבקשים לחשב מה צריך להיות הקיבול כדי לקבל תעודה. בסעיף ג' מבקשים לחשב ולסרטט דיאגרמת מתחים בתעודה. לפתור את התרגיל. בסעיף א' מבקשים לחשב ולסרטט משולש מתחים במעגל, כאשר הקיבול C שווה ל-318.31 מיקרופרד. XC שווה ל-1 חלקי אומגה C, אומגה ב-50 מרץ שווה ל-314, והקבל C 318.31 מיקרופרד, כלומר כפול 10 במינוס 6. זה ייתן לנו XC שווה ל-10 אום. XL שווה לאומגה כפול L, אומגה ב-50 מרץ 314 רדיאנים לשנייה, והשראות נתונה לנו 50.9 מילי הנרי, כלומר כפול 10 במינוס 3. זה ייתן לנו XL שווה ל-16 אום. Z שווה ל-R פלוס J, XL פחות XC, נציב את המספרים. R שווה ל-8 אום, ועוד J בתוך סוגריים XL 16 אום ו-XC 10 אום, כלומר 16 פחות 10. נעשה את החישוב ונקבל ש-Z שווה ל-10 אום עם זווית 53.13 מעלות. הזרם I שווה ל-E חלקי Z, E שווה ל-120 וולט, ועל Z שחישבנו 10 אום, לכן הזרם יהיה 12 אמפר. VR שווה ל-I כפול R, כלומר 12 כפול 8, זה ייתן לנו 96 וולט. VL שווה ל-I כפול XL, כלומר 12 כפול XL 16 אום, זה ייתן לנו סך הכל 192 וולט. VC שווה ל-I כפול XC, הזרם 12 אמפר כפול XC 10 אום, ייתן לנו 120 וולט. ניקח את הזרם בזווית 0 ונסרטט את משולש המתחים. הזרם בזווית 0, מתח בנגד באותו כיוון כמו הזרם, המתח בסליל מגדיל ב-90 מעלות את הזרם, המתח בקבל מפגר ב-90 מעלות אחרי הזרם, לכן הוא הפוך לכיוון VL, ושלושת המתחים ביחד נותנים לנו את המתח E. בסעיף ב' מבקשים לחשב את קיבול הקבל לקבלת תעודה. כדי שתהיה לנו תעודה, XL צריך להיות שווה ל-XC. כלומר, במקום XL נציב אומגה L, ובמקום XC 1 חלקי אומגה C. אומגה שווה ל-2 פאי F, כלומר 314 רדיאנים לשנייה עבור תדר 50 מרץ. מתוך משוואה אומגה L שווה 1 חלקי אומגה C, נחלץ את C, נקבל ש-C שווה 1 חלקי אומגה בריבוע כפול L. נציב את המספרים. 1 לחלק אומגה 314 בריבוע, כפול השירות 50.9 מילי הנרי, כלומר כפול 10 במינוס 3, ייתן לנו קבל שגודלו 199.3 כפול 10 במינוס 6, 10 במינוס 6 זה מיקרו, ולכן הקבל יהיה בגודל 199.3 מיקרופרד. בסעיף ג' מבקשים לחשב ולסרטט דיאגרמת מתחים בתעודה. הזרם בתעודה שווה ל-E חלקי R, מכיוון ש-Z שווה ל-R. המתח 120 וולט וההתנגדות R 8 אום. זה ייתן לנו זרם בתעודה 15 אמפר. VR שווה ל-E,
ולכן זה יהיה שווה ל-120 וולט. VL שווה ל-I כפול XL, כאשר XL שווה לאומגה כפול L, כלומר 314 כפול השרות של הסליל, 50.9 כפול 10 במינוס 3, זה ייתן לנו XL של 16 אום. VL שווה ל-I כפול XL, הזרם 15 אמפר ו-XL 16 אום, זה ייתן לנו VL בגודל של 240 וולט, ובתעודה VL שווה ל-VC, לכן גם VC יהיה שווה ל-240 וולט. נסרטט דיאגרמת מתחים בתעודה, ניקח את הזרם בזווית 0, המתח בין הגד בכיוון הזרם, המתח בסליל מקדים ב-90 מעלות, והמתח בקבל מפגר ב-90 מעלות. אבל מכיוון ש-VL שווה ל-VC, אנחנו מקבלים ש-E שווה ל-VR.